ידענו שאנחנו, על ידי המלחמה, אנחנו נקים את המדינה. כבשנו טנטורה, תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. גומו, קומו, הם קמו. הרג את כולם. הנידון טנטורה. אחרי שכבשו, הצילו נשים ערימות אנשים ולרופאים. העמדנו את הערבים וירינו בהם סתם. וואלה, בזה לחסר את הטנטורה מסך. הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. אחד הוא היה קורא לאמא, והיא באה ונפלה עליו, וצער זו נתן לה, וחיילת וגם נתן לה. הכפר נמחק. שאכן אמרו שהיה טבח. And there was not any reason to do it. או אני, או הם. המדינה מתשווע. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. תראה, יריתי, נלחמתי כולם. אני לא יכול לספור. היו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ועטפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי, וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם מהעניין הזה. זה דבר שאתה לא שוכח. היו המון הרוגים ערבים, והם היו זרוקים כמו זבל. לומר במפורש, ב-48 נעשו עוולות איומות לפלסטינים.